איילת שמרוני, או כמו שהלקוחות שלה קוראות לה, איולה, אומרת שיופי ונוחות לא חייבים לבוא אחד על חשבון השני. היא יצרה את המותג איולה, גוזיות מותאמות אישית שמשלבות אסתטיקה ונוחות, ומהסטודיו שלה ביהוד היא מגשימה חלומות לנשים שמעוניינות בחזייה יפה בלי ברזלים. היי איילת. אהלן. כיף לראיין מישהי שמגשימה את החלום שלה. הגעת מתחום אחר, והעסק שלך קיים מעל ל6 שנים, נכון? כן, 6.5 שנים, כן. איך זה מרגיש להגשים את החלום? האמת שלא ידעתי בכלל שזה חלום שלי, ותוך כדי החיים זה קרה, שזה נהיה חלום שלי, כי אני באמת הגעתי מתחום אחר לגמרי. בשורה התחתונה פשוט חליתי בסרטן שד. ומתוך המסע האישי שלי, כלומר, מתוך הצורך שלי בגוזיות, זאת אומרת, לא רציתי, לא יכולתי ולא רציתי כבר ללבוש ברזלים, נראה לי כאילו פשוט די עם העניין הזה של הברזלים, אבל רציתי גוזיות שיהיו נשיות, שיהיו יפות, הייתי בת 45, שיהיו סקסיות, שיהיו, זאת לא מילה גסה, ושיחמיאו לי ושיהיו, ולא היה, זאת אומרת, גוזיות זה בדרך כלל נערות, זה כזה משהו מאוד, גוזיות זה כזה, בוא נצא לריקוד בחדר האוכל של הקיבוץ. כן, ספורטיבי כזה. וזה מה שחיפשתי ולא מצאתי. מה את מרגישה שמייחד את הגוזיות שלך בשוק? מעצבת אותה אישה. ואני יודעת מה נשים רוצות. ואני חושבת שהדבר השני הוא נקודת המוצא של העשייה שלי. נקודת המוצא של העשייה שלי היא שמחה. היא רצון לשמח, היא סוג של מגשימה חלומות לנשים. והעובדה שאני מאוד ממוקדת בגוזיות, לקשת רחבה של מבנה גוף, ומבנה חזה, זאת אומרת, אנחנו מאוד דומות, אבל אנחנו גם מאוד שונות. נשים עם היקף רחב וחזה קטן, או היקף צר וחזה גדול, או אסימטריה, או חזה נפול, זאת אומרת, כל מיני מצבים שלכאורה הגוזייה, במבנה הסטנדרטי שלה, לא נותנת תשובה. אז בדיוק שם, אני מאוד מאוד ממוקדת. עד כמה לדעתך הגוזיות שלך השיגו את המטרה שלשמה הקמת את העסק? כשאני רואה את העיניים של הבורקות של נשים שמגיעות גם לסטודיו, שמגיעות סקפטיות, וזה כזה, וואו, לא האמנתי שזה ככה. כשאני מקבלת וואטסאפים שאת מרגישה את דפיקות הלב שלהם. איזה כיף לחוות רגע כזה. זה נפלא, זה פשוט תשוקה שמתפרצת כאילו החוצה. שמתפרצת ומשמחת, כל כך משמחת. לפעמים אני אומרת שאני לא יודעת משמח יותר על לקוחות או אני. אבל כן. הזכרת את הסטודיו. לא כולן מתאפשר להן להגיע לסטודיו, אז גם הקמת אתר, יש בו את כל המידות ואת כל הדגמים. נכון. מאוד נוח. נכון, האמת שזה התחיל לפור, כלומר זה בעצם, הרכישה היא אונליין, כלומר זה התחיל כאתר אינטרנטי, עם מדריך מידות מאוד מסודר ומאוד מפורט, עם הקבלה למידות חזייה רגילות. כן, חייב, כי באמת יש את החשש של לקנות אונליין. בוודאי, ואני מבינה את החשש הזה, ומתוך החשש הזה התחלתי גם לאפשר באמת הגעה לסטודיו, וחוויית רכישת חזייה, שבדרך כלל מסתבר שזאת חוויה מאוד לא קלה ומאוד לא נעימה לרוב אנשים, הופכת לחוויה נורא כיפית. אנחנו אחת על אחת, ומוצאות את מה שנכון לכל אחת. אז מי שרוצה לרכוש גוזייה של איולה, לאן היא מגיעה? היא מגיעה לאתר איולה, או לסטודיו ביהוד. יש טלפון, אני לא בוט, אני עונה ומתייעצת ומייעצת, ומקבלת תמונות של נשים ומייעצת להם על ההתאמות, וכן. אז אפשר גם להרגיש יפה, וגם להרגיש בנוח, בתחום שבאמת, כמו שאמרנו, לא תמיד נשים מרגישות בו בנוח, ונראה שבסביבה שלך את לגמרי גורמת להם להרגיש ככה, ובלי פשרות. בלי ברזלים. זה נכון, וזה גם משדרג את הלוק. הנה, זה ווין ווין. גם וגם. איילת שמרוני, בעלת מותג הגוזיות איולה, תודה רבה. תודה לך.